בגיל שאתה מתחיל. בהמשך הסרטון בסין שבו הראיתי פעם ראשונה איך אוכלים חילזון ים, פה יש לנו חילזון נהר, ויש לנו כלים צרפתיים תקינים איך לאכול חילזון נהר. הוא תופס חילזון, שאיתו אני תופס את החילזון, ומזלג שאיתו אני שולף את החילזון מבפנים. עכשיו, בניגוד לפעם שעברה, זה ממש טעים.